كتب بعد ما خلاه بدي شو سومي بحوريا شو مارتي هذا لبنان الإسلامي وش أبو علي تعمل لا لا كتب بعد خلاه بدي شو سومي بياي بحوريا كتب خلاه بدي شو سومي بحوريا אז כרגיל תשובת שלום אומר שיש להשתכר מהפורים עצמו מהכוחות שאפשר לקבל מהפורים עצמו על זה צריך להשתכר והוא מביא את המערן מבחר שהוא מביא שיש שלוש שלמויות שיש לאדם שלמות עם הקדוש עם הבורא שלוש שלמות עם החבר שלו ושלמות עם עצמו הוא אומר שכולם יש להם מצווה בפורים העניין של שלימות עם הקדוש ברוך הוא זה במקרא מגילה ולימוד תורה שיש בבחינת שיש ארור כן תביאו כואבי שבסומי בפורי עד אלו אדם אנחנו רמד בין ארור רמד לברוך מרדכי לא שתיתי מספיק ארור רמד לברוך מרדכי ובצוח פתית הדיסמן שלום מביא את המערב מבחד שבכל אחד יש ארור רמד ויש ברוך מרדכי במקרא מגילה, שזה השלמות של האדם עם הקדוש ברוך הוא, שבלימוד תורה יש בחינת, שמה יש במגילה? יש הסבר פנים של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא לא מתגלה. כל היהודים חשבו שהם היו רחוקים מהקדוש ברוך הוא. זה בחינה של ארור המן, שאנחנו רחוקים ולא מרגישים את הקדוש ברוך הוא. ויש בחינה שכמו בהר סיני, שאנחנו מרגישים את הקדוש ברוך הוא. ואנחנו חווים אליו, ובפורים צריכים להגיע לדבר שהעניין של רגש, הקדוש ברוך הוא זה רק רגש, זה לא האמת. האמת זה, עד אלוהד בן ארור המן לברוך מרדכי, צריכים להגיע למצב שאנחנו רחוקים מהקדוש ברוך הוא, בין שאנחנו חווים, בין מעבר להר סיני, בין מקרבי גילה, אנחנו כל הזמן בין כך ובין כך קרויים בנים, וכל הזמן אנחנו קרובים בנים של הקדוש ברוך הוא. שלמות עם הבורא לגבי השלמות עם האדם עם חברו זה משלוח מנות יש לפעמים אנחנו רחוקים מהאדם כי אנחנו יודעים שהוא לא שומר מצוות פורים זמן של טבע הקדוש ברוך הוא מתגלה בטבע בפורים הוא רוצה לעשות בטבע אז המערב מביא שיש שלמות עם אדם עם חברו שאדם צריך להיות שלם עם חברו בין שהוא ארור המן בין שהוא ארור מרדכי בין שהוא אדם שלא שומר מצוות בין שאדם הוא צדיק צריכים להגיע במדרגה של לבסומי בפוריה דלוידה בין ארור המן לברוך מרדכי צריכים לאהוב את כל אחד ואחד מבני ישראל בין שהוא שומר מצוות בין שהוא לא צריכים לראות רק אני לא הכרתי את הסבא אבל מה שהרב הסביר בהזכרה של הסבא שהוא היה רוג רואה את הנשמה בין שהם היו שומרי מצוות בין שהם לא שומרי מצוות נכון, בעזרת השם שבמשו מעט פרויה ופרויה עד אלו ידה ולא מרמה לבוא מרדכי שנזכה יד במדרגה הזו אמן! נשמה שנראה רק כל היהודי של כל נשמה ונשמה אמן! שיהיה לנו עבד ישראל בעזרת השם כמו שיש לבב אמן! ואני כתב השלמות האחרונה זה שלמות האדם עם עצמו זה מחיית עמלק מחיית עמלק? שיש ביום יש שתי עניינים ביום ההוא יש מחיית עמלק ויש אדם קיבלו ברצון יש עניין של מחיית עמלק זה בחינת ארור המן ויש קיבלו ברצון זה ברוך מרדכי מחיית עמלק זה כשאנחנו רחוקים בקדוש ברוך הוא שעדיין אין השם שלם, שאנחנו עדיין לא רואים
זה טוב כפול אהבה נראה לי. כפול אהבה. זה רמת יאיר. שוי, יאיר זה טוב, יאיר זה בג'ון מאיר. אתה נעיר לנו שכל מקום, מה אתה נעיר לך? זאת השעת הבא. תעיר לנו שישהו, תשמח אותנו. אני נתתי פה לשידור. אז בבת השם היה נגיע בין מהם. אז תשמע, תראה אדם אל אורמה לבוך מרדכי, בין שאנחנו מרגישים שאנחנו רחוקים מקדוש ברוך הוא. בין שאנחנו מרגישים שאנחנו חווים מקדוש ברוך הוא, אתה לא ידע. שאפילו לא רק נרגיש את הרחוק הזה, שנרגיש שאנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא, בנים של המלך. בנים של המלך. שנזכה בבת השם. תלו רבנן משה נגיד להם לישראל שיהיו שואלים ודרשים בעניינה של יום והלכות פסח ופסח חוד הצוות והצוות הלכות חיים וחיים ובאו נב בימי העיר וסיכלה מסכת נגילה.